אחד מגדולי החכמים בדור שעבר, היה ענק בתורה, ענק ביראה, צנוע מאוד, קורא רב חיים סינואני, זכר צדיק לברכה. היה גאון בכל היה. בתימן, בגיל 23, הוכתר כאב בית דין. אב בית הדין שמו אותו כאישות אדירה, מפורסמת, ידען בהלכה, אבל מה, מעולם לא קיבל שקל אחד על מה שעשה. היה ידוע כבעל ידע עצום, הן בפשט, הן בקבלה. היה הולך יום אחד, הוא הלך וראה אדם זקן, הולך עם סוס ועגלה, ואחריו ילד קטן בגיל 8 קורא בספר. ילד בגיל 8 קורא בספר? מה? עם עגלון ככה מבוגר? אז הוא עצר אותם. אמר לו, מי אתה? אני דוד שלו. מה הוא עושה? אמר לו, הילד הזה, נפטרו ההורים שלו, הוא יתום בלי הורים. אז אני מגדל אותו בינתיים. הרב סינואני, עליו השלום, דיבר עם הילד, ראה שהוא ילד חמוד, יודע תורה, אוהב תורה. אמר לו, תראה, בוא נעשה הסכם. בוא אני אקח אותו לאימוץ, אני אגדל אותו. שיהיה אצלי בבית, ילמד תורה, יגדל בתור ילד חמוד, ילד גדול. הסכימו. הוא לקח אותו, גדל אותו. לימים, מי היה אותו ילד קטן? מרדכי שרעבי, המקובל האלוקי בירושלים. הוא גדל אותו, יוצא בבית. הוא גידל אותו כל הזמן. ויום אחד היה בתימן בצורת, כאשר אין גשמים, בצורת. היה תקופת אלול. אישה אחת, הייתה אישה ככה, אשתו של שר גדול, אמרה, אתם יודעים למה אין גשמים? מה הסיבה? יש פה רב אחד, הוא תוקע בשופר. בתקעת שופר שהוא תוקע, זה כנראה עוצר את הגשמים. אז אתה רצה להסיט את הערבים נגד הרב. אז כל הערבים מסביב התאספו, האמינו לה. יוצא בחוץ, כמה אתם מוצאים? מה זה? אתם תוקעים בשופר, בגללכם אין גשם. אמר, אין גשם, בסדר. קח את השופר שלו. זה כולם. היא לתקוע, תקיעה, השברים. אומרים, תוך כמה דקות, ירד גשמים. איזה גשם אדיר. יראה להם שהתקועת שופר הזאת היא כן בוקעת שערי. איזה גשם ירד. הסתכלו עליו, איש קדוש. אותה אישה לא הפסיקה, אמר, לא נכון. הוא עוסק בכישוף, הוא לא בסדר, דיברה עליו. סיפרו לו שהיא מדברת נגד הרב. התפרסם, אישה חשובה, אמרה, אני אראה לרב מזה. מגיעה לבית של אותה אישה, היה לה שם דוד גדול עם מים חמים, ככה רותחים, כן? הוא בא להכין איזה כוס תה, כל המים נשפכו עליה והיא מתה על המקום. יחד דוריד מים משמיים וגם דוד מים חמים יוריד עליה. זאת אומרת, ואז ראו אדם קדוש, אדם עליון, אדם אדיר היה, קודש קודשים, היה עצום, הגיע לארץ, התרחק מכל משרד שיש לו מזה כסף, התרחק, היה ביהוד, והיה שם כל כך מתעלה בתורה, מי שהכיר אותו, אמרו עליו שהוא ראש המקובלים הנסתרים, שעמדו לעם ישראל אז. סיפר תלמיד שלו. כולו רבי שבתאי מנחם. הוא אומר, הייתי אצל הרב, לומד איתו יחד. איתו ביחד, הולך, חוזר בחזרה איתו. הייתי גר בירושלים. יום אחד הוא אומר לי, תראה, מחר בוקר בשעה 10 תהיה אצלי פה, אני רוצה ללמד אותך איזה סוד גדול. סוד בקבלה, איזה ביורים עמוקים. תתכונן, תבוא אליי. אמרתי, אני שמחתי, סוף סוף הרב ייתן לי פירושים מעניינים. אני בן בית שלו. הוא אומר, אני נסעתי לירושלים, לבית שלי, אמרתי תחנה מרכזית, אמרתי בחוץ, מוכרים ספרים משומשים. ספרים, אמרתי, אני אעיין לראות. אני מדפדף, יש ספר שם שדיבר על כוכבים, מזלות, מחבר לא הכי טוב, ספר של אפיקורסות. ואני הסתכלתי, התעניינתי לראות. כמה דקות, לא, זרחתי את זה, לא קניתי, רק הסתכלתי. למחרת אני בא אליו לבית, ליהוד, הרב לא נמצא? מה זה לא נמצא? קרוע. לא נמצא. אני מתפלא, הרב צריך להיות פה, קבענו פגישה. אני אומר, הוא הולך מאיזה מקום רחוק. אני באתי אליו, שלום הרב. הוא אמר לי, מי אתה? מי אתה פה? לך מכאן, אומר לי. צועק עליי, לך מכאן.
נבלתי. באתי אחריו, פרודה, אמרו, לך מתיין, תעזוב אותי, מי אתה בכלל? לא מכיר אותי, פתאום, מתעלם ממני. הוא בא לבית, הוא בא לכנס חדר שלו, נעל דלת, נעל. תלך מכאן, אומר לי. פקתי בדלת, לא עונה לי. אחרי שעתיים, הגיעה הבת של הרב, מכירה אותי, בן בית שם. פתחה דלת, עשה לרב, באתי אחריה. באתי, הייתי לפקור אותי, כבוד הרב, מה עשיתי? מה אני לא בסדר? קבענו פגישה. שתקעה עליו, אמר לי, מה? אתה קורא דברים אסורים, אתה בא אליי? אתמול קראת, שם בחנות, דברים לא מתאימים לך, איך אתה קורא דברים כאלה? אתה בא למוציא קבלה, ואתה? הוא הרגיש בי על המקום, מה קראתי אתמול. אמר לי, כבוד הרב, לא ידעתי. אמר לי, אין דבר כזה. אני רואה עליך אור שחור. לא ככה אני. הוא אומר, אני יודע הכל. הוא היה אדיר. ויום אחד, הוא בא אליו, אמר לו, כבוד, אשתי מרגישה לא טוב. לא טוב. יש לה כאבי ראש איומים. מה שאמר כך וכך? אמר לה, רפואה שלמה. הוא אומר, מי אז? נאמר, נעלם מן הכל. יום אחד, היום בוגר, הרגיש לא טוב. ממש הרע בעצמו. תחו אותו בבית חולים בירושלים. טוב, פגע בבית חולים הרב שם, בדיקות דם, מחלה בדם. משהו אדיר. יש לו איזה וירוס אדיר. וכבוד הרב, צריכים ניתוח. תסתכל. אומר, אין לי כלום. קצת מים צריך, מים יש לו, זה הכל. אין לי כלום. בבית חולים שם התפלא, רגע, מה, יש לך צילומים. מגיע נהל מחלקה. כבוד הרב, תראה. מסביר לה, המצב מסוכן, הגוף שלך, יש לך איזה חיידק מאוד מאוד נדיר, בדיקות. אומר לו, אין לי כלום. הרופא כעס ויצא. למחרת, עושים בדיקות מחדש, אין לו כלום, כל העולם. הוא אומר, בטח מה, אני לא אוכל בשר, למה אין לי בעיות? רבותיי, הוא היה כזה גדול, מי שטיפה יודע על העולם שלו, גדול עולם, מסתיר עצר בכל. יש לו ציון ביהוד, שם המקום שלו, זה העולם. רב חיים סילומני עליו שלו. יהיה רצון סבודות גדול עלינו, ועל כל ישראל לגאולה שלמה וכן יהיה רצון ולומר אמן.